זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. דבר אל בני ישראל, ויקמו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציאו אותה מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. אחרי שנתחיל, השבת זה היורצייט של הרבי מחב"ד, זכר צדיק לברכה. ובמדרש כתוב, בפרשת השבוע, הוא הביא את המדרש הזה ופירש בו איזה פירוש קצר, אבל זה משהו שכל כך אופייני לו, זה משהו שכל כך בבחינה של מה הוא אומר. החכם, מה שהוא, זה מה שהוא אומר, זה מה שהוא אומר. זה המהות שלו הייתה. המדרש אומר שכשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו פרשת אמור, אז הוא אמר לו, אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמא בעמר. אז הוא דיבר איתו שמע על המתים. אז כתוב שם שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, משה, ריבונו של העולם, אתה אומר, לנפש לא יטמא בעמר, מה יעשה מי שנטמא? במה הוא יטהר? טהרתו במה? אמרת לי, טומאתו. אבל טהרתו במה? ובאותה שעה הקדוש ברוך הוא לא ענה למשה, לא אמר לו כלום. השאיר אותו ככה בשאלה. כתוב במדרש, מתקרקמו פניו של משה. תאר, מתקרקמו פניו של משה. וזהו, הקדוש ברוך הוא השאיר אותו ככה. אחרי כמה זמן, הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה, אמר לו, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום. הנה, אתה זוכר לפני כמה זמן שאלת אותי על פרה אדומה, על מי שנטמא בטהרתו במה וככה היית עצוב? הנה, עכשיו טהרתו. הנה, זו הטהרה שלו, קח לך אפר פרה אדומה. אז הוא אמר, אתה שומע מה שכתוב במדרש? שכשמשה שמע שהיהודי נטמא, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, הודעת לי טומאתו, אבל טהרתו במה? והקדוש ברוך הוא לא ענה לו, אז נתקרקמו פניו. אז הוא אומר, זה מנהיג של עם ישראל. הוא שומע שיש יהודי, לא יודע מה קרה לו, היה באיזה בית קברות, בית עלמין, נטמא, ומשה רוצה לדעת, טוב, טהרתו במה? זה שהוא נטמא אני יודע, אני רוצה לדעת טהרה שלו במה? והקדוש ברוך הוא לא ענה לו, אז זה משפיע על המצב רוח שלו, התקרקמו פניו. הוא אומר, ומזה משה זכה, רק למשה נגלו הסוד הזה של פרה אדומה. משה הבין שאם אין ליהודי טהרה, נתקרקמו פניו, זה משפיע עליו. מי שמבין את זה, אז גם יכול לזכות להבנה של אפר פרה אדומה. איך הפרה האדומה, איך היא פועלת בדיוק, שהיא מתמת, היא מתארת, מה היא עושה שמה? אף אחד לא יכול להבין את זה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין אתה רשאי להרער אחריה. אבל לך, משה, אז כן, לך אני מגלה את הסוד של אפר פרה אדומה. וזה באמת המהות של הוא כולו היה רוצה לא לדעת בתומעתם של ישראל חלילה, לדעת מה הטהרה שלהם. טוב, תומעתם אני יודע שהם פה ככה ופה ככה ופה ככה, אבל תודיע לי מה הטהרה שלהם. ואם הוא לא יודע, אז יתקרקרו פניו. וזה היה הבחינה שלו. וכל ימיו הוא היה תמיד אומר, עד מתי, תמיד אומרים, זה מפורסם, שהוא היה אומר אל הגאולה, תכף ומיד ממש. זה ידוע. הפלא ופלא, כל הפעילות הגדולה הזאת היא זה רק שיש פעמים שקדוש ברוך הוא שולח לדור, שולח להם איזה מנהיג לדור, והוא בבחינה של נשמה כוללת, ולא לעצמו, הוא לאחרים. וזה הוא היה אחד מהמנהיגים, הוא למשל את הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, תמיד דאג, למי הוא דאג? זה כמו שמשה רבנו ראה איזה גדי אחד ברח מהעדר, הלך רדף אחריו, לקח אותו על הכתפיים שלו, וזה היה גדולי ישראל שהבינו, תדאג גם לגדיים האלה הרחוקים, אם אתה לא תדאג להם, מי ידאג להם? אני סיפרתי כאן בהזדמנות, שרב גדעון בן משה סיפר, הם היו אברכים צעירים, אז הם באו לרב עובדיה, אמרו לו הרב, אנחנו רוצים שהרב ימסור לנו שיעורים בבשר בחלב, שיעורים, כמו שצריך, על הלכות הערובות. אמר להם הרב עובדיה, בסדר, אין בעיה. מה אתם רוצים שאני אמסור לכם? אצלו אין בעיה. מה שתגיד לו, הוא ימסור. ויפתח השם, והוא מעיין המתגבר. אמרו לו הרב, ימסור לנו בהלכות הערובות. אמר, בסדר, מוצאי שבת הזה, אני מדבר על הלכות הערובות.
מצאי שבת, הוא אומר, הגענו לשם כמו חיילים דרוכים לקרב, עם מחברות, לסכם את כל מה שהוא אומר, ביזדים, עשה שופע. שבוע אחרי זה, גם, הוא אומר, אחרי שלושה שבועות, הרב עובדיה אמר לנו, זהו. מי כאן ואילך, אני לא מוסר לכם. אבל הרב, למה? אנחנו כל כך נהנים. אמר להם, זה אני מוסר לכם, אתם נהנים. אבל פה בעלי בתים, הם לא מבינים את כל מה שאני אומר. מה הם מבינים את כל הזה? חתכן עשית נבלה, טעם כעיקר דאורייתא, דרבנן, מה זה? הם לא מבינים. אני צריך שהם יבינו. אז הוא חזר ואמר להם, אתם יכולים ללמוד לבד. הם לא יכולים ללמוד לבד, אני צריך ללמד אותם. משבוע הבא מתחיל ללמד הלכות פשוטות. וככה היה. עשרות שנים הוא עשה את השיעור שלו, היה מדבר על הלכות פשוטות, כל פעם מסביר מה זה פסיק רשם, מה זה מפרק תולדה של דש, חוד שבת, בשר וחלב. חוזר על ההלכות, יש שיעורים, אני זוכר, בחיים חיותו, שמעתי את השיעורים האלה. מדבר השבוע, מדבר על הלכות בורר, שבוע על הלכות סוחט. כך שמעתי את השיעורים האלה, עוד הפעם. כאילו הוא מסביר את זה מחדש. בזמן הזה אתה יכול לשבת לכתוב תשובות ביבי העומר. הסתכלתי היום באיזו תשובה ביבי העומר. איזו תשובה. גוזרת ים החוכמה לגזרים. איזה בקיאות ואיזה... איזה דימויים. עוקר הרים לתוך ענן זו בזו. נו, אז בשעות האלה שישבת ולימדת בעלי בתים פשוטים, יכלת לשבת ולכתוב עוד הלכות, ישבת, יכלת לעשות 20 חלקים יביע עומר. כן, אף על פי כן. זה לא חוכמה. החוכמה היא לרדת, החוכמה היא ללמד, לירד, משה. אז זה החוכמה, זה לדעת. לדעת ש... לא, אני אדאג לעצמי, אני טהור. להיות בבחינה הזאת, שאם אתה לא יודע מה טהרתם, אז נתקרקמו פניו. וזה דבר גדול דיבר הנביא, להפלא ופלא. רש"י מביא את המדרש, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל, לומר מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה. לפי כך כתב בה חוקה, גזרה היא מלפניי, אין לך רשות לערער אחריה. רש"י מביא בהמשך את המדרש של רבי משה הדרשן. רש"י אומר, מדרש אגדה העתקתי מיסודו של רבי משה הדרשן, משל לבן שפחה שטינף פלטין של מלך, אמרו, תבוא אמו ותקנח הצואה. כך תבוא פרה ותכפר על העגל. איך שואל הכתב סופר, איך בדיוק זה מכפר אחד על השני? איך הפרה מכפרת על העגל? איך זה מידה כנגד מידה? זאת אומרת, תשים לב, מעשה העגל, למה היה? ביום ט"ז בתמוז הגיע חצות היום, אז שואלים, הערב רב, איפה משה, איפה משה? למה משה לא הגיע? נו, למה משה לא הגיע? איפה משה? כולם שם מבלבלים. והשטן ראה זה, מצא פתח, הרבב להם שם את העולם, הראה להם דמות מיטתו של משה פורחת באוויר, נהיה להם שם ברקים ורעמים, כמו שרש"י מביא במסכת שבת. והוא, הנה מוזר, מוזר משה, איש אשר ידע. חכה רגע, הפזיזות הזאת, זה, למה, אבל איפה משה, איפה משה? זה מה שווה, מיד התפרקו, הביאו נזמי זהב, עשו את העגל, והשם ישמור. ירדו מכל המדרגה הגדולה שהייתה, ירדו, הפסידו. הקדוש ברוך הוא אומר להם, תקחו את הפרה האדומה הזאת. למה? אומות העולם יבואו וישאלו, למה? כובע. אין תשובה. סתם בדרך אגב, כובע זה ראשי תשובות, כולם בחוכמה עשית. אין, למה? הכל מתוכנן. עכשיו, הם שואלים, למה? כאילו, איך הגעת לזה? מה הקשר? איך זה מתמר, איך זה מתאר, כמו שהמדרש אומר? זה נראה כאילו מעשה כשפים. אתה לוקח כמה זה, מה זה, זה לא משנה איפה זה יפגע בו, זה נוגע לו במצח, בשפתיים, זה נוגע, לא משנה איפה, הוא טהור. ומי שמתעסק עם זה, תמר, איך זה עובד? אין תשובות. אין, אשרי העם שככה לא. אומות העולם, הם רוצים לעקוץ את עם ישראל, כאילו, כל השליטה של חטא העגל הייתה רק בגלל השאלות, רק בגלל שאנחנו שואלים, רגע, איפה משה? משה אמר שהוא יגיע, יום 40, הוא לא יגיע, אז בואו נעשה את העגל. כל זה קרה בגלל השאלות. קיבלתם עכשיו את התשובה, קיבלתם פרה אדומה, שהפרה זה דבר שאתה עושה בלי תשובות.
כי ככה השם ציווה. וזהו. וזה מחבר, זה תבוא האם ותקנח צועת בינה. אבל אם כבר בככה אנחנו עוסקים, משה רבנו זכה, רק למשה נגלה הסוד של האפר של הפרה האדומה. למה? בגלל שמשה רבנו, וזה להודיע כמה דקויות של החטא, אנחנו אין לנו השגה, כמה החטא גורם. אבל מזה רואים, מילא עם ישראל לא יכולים להשיג את הסוד של פרה האדומה, כי כולם היו פה, והם התעסקו במעשה העגל, אז החטא לכלך אותם. אבל שבט לוי, הרי הם היו נקיים מהחטא. נו, אז מי שנקי מהחטא, אז למה הוא לא יכול להשיג את ההפך פרה האדומה? למה הוא לא מבין מה הטעמים? כי אחרי הכל, היית ליד אחד שמתעסק בפח הזבל. אז נכון, אתה לא הזבלן. גם שלמה המלך לא ידע. אבל מי שנמצא ליד הזבלן, אז גם בוא נדבק הריח. היחיד שלא היה זה, זה משה רבן, שמשה היה בכלל בהר, אז הוא היחיד שהוא היה סטרילי לחלוטין. רק הוא יכל להשיג את הסוד. למה אנחנו עושים את ההפר פרה אדומה? איך זה מתאר? די אם כבר אנחנו נוגעים בדבר. אבל בואו תראו. פרה אדומה, אדם שנטמא למת. התורה אמרה, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל, יטמא שבעת ימים. תראה, יש איזה מישהו, מת בבניין רב קומות, הוא בקומה 100. כל הקומות שמתחתיו עכשיו טמאים, תחת קורת גג, לא צריך שיהיה שם אפילו מת שלם, אם יש שם רוב בניין, זה לא משנה. כל מקום, כל עכשיו, כולם, כל האנשים, כל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל, יטמא שבעת ימים. מה תעשה? אז התורה אומרת, תיקח פרה אדומה, תשרוף אותה, תערבב אותה עם המים, עם השנית עולת, תזה, כמה להזות? נו, הבן אדם הזה הוא נטמא. תומת מת זה התומעה הכי חמורה שיש. אם תומת מת, תומעה הכי חמורה שיש, בטח הייתי חושב, תראה, מצורע, צריך להביא גם כבש לחטאת, גם לאשם, גם שתי ציפורים. צריך לעשות, תביא איזה משהו, קודשי קודשים. לא יודע מה, תביא חצי עדר בשביל להיות טהור. לא, לא, אדוני. לא. תיקח מהטיפה הזאת, והטיפה הזאת יכולה לתאר אותך טהרה שלמה, טהרה גמורה. תראו, שמה שבעינינו חשוב לפעמים איזה דברים, אנחנו מתפעלים מכמויות, מתפעלים, בן אדם מתפעל מדבר גדול. בעיני השם זה לא הולך בדברים גדולים, בעיני השם זה הולך באיכות. הדבר הקטן, אם יש לו לפעמים בין לטוב בין למוטב, אם זה טומאה, אז גם אם זה מת, שביחס לבניין כזה, למגדל כזה ענק, הוא על פית האחוז, הוא יתמת כל מה שבאוהל. ולעומת זה, ההפר פרה אדומה, טיפה אחת יכולה לתאר את הבן אדם. החפץ חיים מביא, אומר, היה פעם איזה אחד, שהוא ככה כפרי, פשוט, לא יודע ממינו לשמאלו, ככה חי עם כל השם בכפר שלו. פעם היה לו איזה קרוב משפחה שגר בעיר הבירה. רצה להגיע פעם לעיר הבירה לעשות סיבוב. אומר, בא אליו. והקרוב הזה שגר בעיר הבירה, אמר לו, תשמע, אני אקח אותך לסיבובים פה, אתה לא יודע מה אתה תראה פה. העולם הוא לא אני אגלה לפניך. לקח אותו. קודם כל אמר לו, בוא נלך לאזור תעשייה. היו מפעלים של טקסטיל, של צמר גפן. הוא נכנס, רואה מכונות גדולות. רואה אחר כך מדפים שלמים, סלילים ענקיים, צמר פלדה, צמר גפן. אתה רואה פה, גלילים גדולים של הריגים, הריגי בד, דברים ענקיים. אחר כך הוא לוקח אותו למפעלי מזון. איפה שמייצרים את הנשיקות האלה, שקל עם הנשיקות פי, הוא לוקח אותו לאוסם, לעליק, לבטיח, לכל הזה, רואה מדפים. זה כבר משהו בפורמט יותר קטן, זה לא משהו ענק, אבל גם רואה דברים. אחר כך הוא לוקח אותו, ואומר, עכשיו הוא נלך לעשה סיור בשוק. הולך, עושה סיור בשוק, רואה חנות לממכר בדיל. אחר כך חנות לממכר חליפות, זה יותר קטן. אחרי זה חנות לכלי כסף, ובסוף, לוקח אותו לאיזה כוך קטן, ואומר לו, פה נמצא הצורף, היהלומן, זה שהוא מתעסק עם היהלומים הקטנים, הוא לא צריך מפעל כזה ענק כמו של הצמר גפן והצמר פלדה. מטר על מטר, הוא נמצא שם. שימו, בסוף היום, אומר לו, תגיד לי, ממה הכי התפעלת? אומר לו, תשמע, לא ראיתי מימיים. מה זה מפעל ענק? איזה
גלילים ענקיים, ממה עוד? הייתי רגע, אחר כך לקחת אותי, ראיתי מייצרים, כמויות של אוכל, מייצרים. אומר לו, אח, אלה, מה עוד? אחר כך ראיתי חליפות יפות, שמע, זה נשמע מעניין. אומר לו, ומה עוד? אומר לו, יש איזה משהו קטן, שם הוא המסכן ההוא, העלוב ההוא, שם ממטר על מטר, יושב, מתעסק ביעלומים. אומר לו, זה העלוב, עם יעלום אחד, הוא יכול לקנות את כל המפעל, את כל האזור תעשייה, זה העלוב, הם העלובים ביחס אליו. זה העלוב, רק אחד כמוך, שהוא פרימיטיבי, לא מבין בכלל מה זה יעלומים, לא מבין בערך של זה, אז לא אתה קורא לו העלוב. אבל זהו, אנחנו צריכים לדעת. תראו שבהמשך הפרשה יש לנו את העניין של משה רבנו. אור החיים הקדוש מביא, משה רבנו, 10 פירושים, מה היה החטא של משה רבנו בזה שהוא היכה על היכה ולא דיבר, 10 פירושים. גם כל פירוש זה פירוש בפני עצמו. זאת אומרת, הרש"י מביא פירוש, הרמב"ן, האור החיים הקדוש, בעל מעשה השם, אבן עזרא, כל אחד אומר פירוש אחר. וכל אחד, עם הפירוש הזה, אז לפי הפירוש הזה, אז מספיק, זה כבר חטא כזה גדול, במרכאות, שמשה רבנו לא ייכנס. והפסוק יגיד עליו, יא לא האמנתם בי להקדישני לעיני ישראל. זאת אומרת, מה עשיתי פה? אדוני, כשזה משהו איכותי, אז גם שריטה קטנה קטנה, דק מן הדק עד שלא נבדק, גם זה פוגע, גם זה פוגם. אני זוכר בילדותי, עברתי ברחוב חזון איש בבני ברק. עברתי ליד המוסדות של רוז'ין. יש שם המוסדות של רוז'ין, לאדמו"ר מסדיגורה, אדמו"ר מסדיגורה הקודם, שנפטר. אני, כנראה, אני סך הכל ילד, והסתכלתי מהצד, אבל אני הבנתי מה קרה שם. היה שם כנראה אחד מהחסידים, או ההנהלה, הזמינו תמונה אחת גדולה או ציור של הרבי. כנראה רצו לתת את זה לאיזה נגיד או משהו. והייתה שם שריטה קטנה, קטנה, בקושי רואים אותה. זה הצייר, 7 נשמות השקיע על הציור הזה. ימים ולילות עשה, בשביל שיהיה ממש נראה אמיתי, כאילו לא תשים לב שזה ציור. והם מתווכחים שם, עומדים מתווכחים. לא, מה פתאום, תיקח את זה, אין לי מה לעשות עם זה. תראה את התתה, איזה... טוב, זה עמדת מיקוח. תראה אבל את השריטה הזאת. אז מה תעשה? מה לעשות? זה חתן ביום החופה. לובש את החליפה שלו, וכפתור אחד נפל. מה זה כפתור? כפתור אחד, ביחס לכל החליפה, זה אפילו לא בטל ב-60, בטל ב-100, בטל ב... מי? מה הערך של זה? ומה הערך של זה? כשזה החליפה, שאתה שם אותה מקדימה, ובכל התמונות יראו אותי שהכפתור נפל, זה לא יפה, מה אתה שואל מה הערך? אם אתה שואל מה הערך, זאת אומרת שברחת מבית משוגעים. מעניין לעניין, באותו עניין. על כן יאמרו המשלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. מה היה שם? הגמרא אומרת, עמון ומואב תיארו בסיחון. הקדוש ברוך הוא הרי אמר לעם ישראל, אל תצר את מואב, אל תתגר במלחמה. לא להתעסק, לא עם עמון ולא עם מואב. עם ישראל הרי צריכים לעבור בדרך. צריכים לעבור, צריכים, נו, מה נעשה? יש להם שם את מואב? מה הקדוש ברוך הוא עשה? אז הקדוש ברוך הוא היום קוראים לזה ביים. אבל הקדוש ברוך הוא יצר, הוא היוצר והוא עשה. הלך והביא את סיחון, שילחם עם מואב, כי חשבון עיר מואב, סיחון בא להילחם עם מואב, וזהו, מעכשיו האלה, הוא כבש את מואב, זה כבר לא העיר של, זה לא מואב, זה כבר העיר של סיחון. עם סיחון אין לנו שום בעיה לעשות מלחמה. אבל אתה קורא, אתה רואה מה שקרה פה. יש לי עבירה אחת, ששמה, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. מה עושים? אז יכלנו להגיד, שמה, יש פה 600,000 מעם ישראל, בראשם משה רבנו, אהרון טוב, אהרון כבר נפטר, אלעזר, איתמר, לא חסר צדיקים פה בעם ישראל, כולם צריכים לעבור פה, שילכו הם וכל אשר להם. אנחנו צריכים עכשיו להיכנס, לעבור פה לסיחון. עכשיו אנחנו צריכים להיכנס פה, אז אולי נגיד, טוב, תראה, אולי בתור הוראת שעה, אז אנחנו כן נוכל לעבור פה, אולי הקדוש ברוך הוא יתיר צרורה, יתיר לנו את הנדר. לא, לא, תראה שבשביל איסור אחד, שבשביל לאו אחד, זה הקדוש ברוך הוא עושה מלחמת עולם,
שיבוא סיחון, יכבוש את מואב, שיקח מידו את הארץ הזאת, יראה כמה עבירה אחת שווה בין... כמה... איסור אחד. ככה כתוב לנו, אל תעצר את מואב ואל תתגר במלחמה. אז זה שווה שיבואו, ילחמו, יעשו מלחמות, יכבשו את סיחון. כל זה בשביל שאדם יקיים מצווה אחת. זה הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אנחנו לא יודעים מה השכר ומה ההפסד. כמה בן אדם מפסיד על בריחו אחד, כמה בן אדם מפסיד על אמן יהיה שמר הבא אחד. אין לנו מושגים, אין לנו הבנות בזה. אבל מזה האדם ילמד. על כן ימרו המשלים, בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של העולם. תראה שאם הקדוש ברוך הוא עשה מלחמת עולם, רק בשביל לב אחד, אז אתה תשכיל להבין כמה חשוב בעיני השם כל מצווה ומצווה שאדם עושה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שלו. אמן. נדע להעריך את המעשים השובים. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. השיעור האלה אופרת. אמן. אופרת אברהם וסימי. מתן בן עליז.